Wood. יוצאת לדרך ההתמודדות, כדור ראשון, יוצאת לדרך ההתמודדות, כדור ראשון, כדור מקבי. אוחיון עוד עכשיו עם ההקפה, ג'וש קארטר, כדור ראשון, סמית עודף אותו. אבירו, לא בכיוון. פיק אנד רול, דנקן. 8 שניות לזרוק, שפירו שלשה, לא נכנסת, ג'ון ג'יימס כדור. התנועה שלו מהמקום הזה לא הייתה תנועה חכמה. אוסטיין עכשיו עם ההתקפה. 6:55 על השעון. קארטר חזרה אליו. לוקח את ג'ון ג'יימס. מכאן לא מצליח לעשות נקודות. להיכנס. טפירו, 2 שניות לזרוק, אוסטיין. נות שוב עם זריק. שומר על דנקן, הנה מגיעה עזרה של יוגב, הוצאה החוצה לבוסטיין, עוד הפתעה ל3. ארטר דיוס דנקן, תנועה יפה של דנקן שם, ועכשיו מגיעה עזרה דיוס, מגיע לטיוס ג'יימס שם חוסם פעם אחת, מגיע לטיוס ג'יימס שם חוסם פעם אחת. טפירו לוקח שלשה, מה זה? היה עוד המון זמן, לוקח שלשה, מה זה? היה עוד המון זמן על השעון. גם היה עכשיו להתקפה, מעביר אותו לקארטר, זה עון על אליהו, זה מה שיצא לו הקלאס, זיהה את זה. 6 שניות לזרוק, קארני הולך עם זה עד הסוף, טיוס מנסה לתקן. היוס מפליל לחתית שתי הזריקות שלו, עודף את זה, זה בידיים של אליהו עכשיו. היוס מפליל לחתית שתי הזריקות שלו, עודף את זה, זה בידיים של אליהו עכשיו. יכול לרוץ קדימה. צריך שם להפעיל את טיוס, לא הולך טוב, אופר ברקוב. קארטר, שלשה. קארטר. שלשה נכנע, זה בידיים של יוגב אוחיון. הם לא פחות חברים שלי בזה, אני הייתי מבין החברים. הבעיה שאתה מהיר מבין החברים שלי, רעיון יותר טוב. איזה כדורה של טפירו, דנקן שם מנסה להציל מזה משהו, זה בידיים של יוגב, כדור ביניים, רעיון יותר טוב. איזה כדורה של טפירו, דנקן שם מנסה להציל מזה משהו, זה בידיים של יוגב, כדור ביניים. במחצית המשחק אנחנו באולפן חדשות הספורט, זה נתן דנקן מרחוק, לא נכנס, לא נכנס, אבק על הכדור הזה, טיוס מגיע מאחור. הכדור חוזר בידיים שלו, יש לו שעון חדש, נכנס עם זה לתוך היער ושוב מחטיא. הכדור חוזר בידיים שלו, יש לו שעון חדש, נכנס עם זה לתוך היער ושוב מחטיא. הולכת לאמצע ולזרוק שם ג'אמפ הוק, סגר לו יפה את הקו. דנקן עכשיו על הנדריקס, חוסם אותו יפה, יוצא החוצה. ומגיע לדנקן. ריבאונד, דייוויד סמית. מבקש באזורית לצופף יותר את הצבע, במיוחד כשמכבי מנסה להכניס כדורים פנימה להנדריקס. יורה, ומחתי. וסטיין, כן. כדור טוב שם לטיוס, 3 מקיפים אותו, בלי עבירה. עשה את כל המות. אנחנו איתך. דייוויד בלאט מדבר עם שון ג'יימס, אומר לו, אני רוצה אותך בלוק בצבע, בהגנה, זה הכי... מה שכשהוא הולך ימינה הוא בעיקר עם סוף. טיוס. איך זה 3 שניות בעולם? טפירו. לעזור לו. טפירו מסתבך, אף אחד לא בא, טפירו שנייה על הבאזר. היי, טפירו, פשוט. הוא עוד שם מהספסל. משחק בביטחון שאתה יודע, כשהוא שיחק בקארטר מרחוק, לא נכנס לו. השעון. 3 שניות, בוסטיין, אין לו ברירות, זה מה שיוצא לו מהיד. לוקח את הזריקה. לא הולך.
יש אשדוד שרוצה לקחת אליפות, צריכה להופיע עכשיו, זה הזמן שלה, 6 דקות קרטר הולך קדימה, לוקח את הזריקה, מחתי, אליהו עודף את זה, פשוט תאמר שמכבי תחתי, למרות שמכבי ב... תבירו, קל, כן, שוט. מורן רוט, אני יודע אם מורן רוט רוצה להיות מאיר טפירו, אני חושב שהוא רוצה להיות מאיר טפירו שהוא יגדל. בינתיים חסימה, מכבי...